אנחנו נתחיל בעזרת השם סדרת שיעורים בנושא בדיקת המזון. זהו נושא קצת ארוך ונשתדל לפרט מה שיותר. תחילה נראה מבוא כללי ולאחר מכן נעבור להלכות ולבדיקות. פעם בליל שבת הגישו לסטייפר זצ"ל, הגישו כוס תה. ואיך שהוא רצה לשתות, אחד מהנכדים החזיק אותו ביד והזיר אותו לא לשתות. הסטייפר שאל למה לא לשתות. אותו נכד הראה לו שבתוך הכוס נפל זבובון קטן. הסטייפר כמובן לא שתה, הוא מאוד הודה לאותו נכד. בשבת בבוקר, כאשר הוא שוב פגש אותו, הוא עוד פעם הודה לו, ואמר לו, דע לך שלא הצלחתי לישון כל הלילה מרוב פחד על זה שכמעט ועברתי על האיסור החמור של הלכות תולעים. כמה שהסטייפר זצ"ל היה נזהר בהלכות, כולנו שמענו, אבל לו גם אנחנו היינו מודעים לחומרת האיסור, אולי גם אנחנו לא היינו ישנים כל כך בשקט. כי צריך לדעת שאיסור תולעים הוא אחד מהאיסורים החמורים ביותר שיש לנו בתורה. אם נעשה השוואה, אולי זאת השוואה קצת צורמת, אבל אדם שחס וחלילה אוכל חתיכת בשר חזיר, הוא עובר על לאו אחד מן התורה. לעומת זאת, אדם שאוכל תולעת, אפילו תולעת קטנטנה, יכול לעבור על 4, 5, או 6 איסורים מן התורה על כל תולעת ותולעת. לא לחינם, פעם הבן איש חי, ראה אישה אחת לוקחת חסה, שוטפת אותה מהר, מכינה סלט, בלי לבדוק, בלי לנקות יסודי. כידוע, בראש של חסה יכולים להיות עשרות חרקים. לפני כמה זמן לקחנו חסה מהשוק, אנחנו רגילים בשנים האחרונות לבדוק חסות מגידול מיוחד, לקחנו חסה מהשוק, התחלנו לספור שהגענו ל-150 חרקים, הפסקנו לספור. אם כל חרק פירושו 5 או 6 איסורים מן התורה, פירושו כאן 900 לאווים מן התורה בראש חסה אחד. הבן איש חי שואל אותה, תגידי לי גברתי, האם את יודעת כמה שערות יש בן אדם בראש? היא אומרת, אני לא יודעת, למה זה משנה? הוא אומר לה, תראי, שערות הראש, קשה לספור אותן, אבל עם קצת מאמץ אפשר לספור. בראש יש בממוצע כ-100,000 שערות, עם קצת מאמץ אפשר לספור. אבל אומר לה, אבל את הלווים, האיסורים שאת נותנת לכל, לכל בני הבית, משך כל השנים, זה כבר אי אפשר לספור. אם בראש אחד של חסה ישנה מאות לאווים מן התורה, נכפיל את זה בכך וכך ימים, כך וכך שנים, כבר אי אפשר לספור. למעשה, אנחנו לא מוצאים בכל התורה כולה כזאת חומרה, שעל דבר אחד קטן, התורה נותנת כל כך הרבה איסורים. רק בעוד מקום אנחנו מוצאים את זה, באיסור לשון הרע. החפץ חיים עושה חשבון שאדם שמדבר לשון הרע הוא יכול לעבור על יותר מ-30 לאווים ארורים ביטול מצוות עשה על כל מילה ומילה של לשון הרע. ופה באיסור תולעים על כל תולעת 5 או 6 איסורים. למה דווקא בשני האיסורים האלו התורה כל כך החמירה? אולי יש פה דמיון בין שני הדברים. את שניהם אנחנו עושים בפה. את שניהם עושים בהיסח הדעת. אדם לא שומר על הפה, הדיבור יוצא לבד. אדם לא שומר על הפה שלו, התולעים נכנסים לבד. לכן כדי שנשמור היטב היטב על פינו, התורה כל כך החמירה בשני האיסורים האלו. ובאמת הזוהר הקדוש מבאר את הפסוק במשלי, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, מביא הזוהר, שומר פיו ממאכלות אסורות,
ולשונו מדיבורים אסורים, שומר מצרות נפשו. ואנחנו רואים שהמרגלים שמוציאו דיבת הארץ, זיבו לשון הרע לארץ ישראל, יצאו תולעים מהלשון שלהם. הרב שבדרון זצ"ל היה מספר מעשה עם הבן והחתן של החפץ חיים. פעם החתן של החפץ חיים התעורר בבוקר עם כאב אוזניים. הוא הולך ברחוב ברדין, פוגש את הבן של החפץ חיים, מספר לו, הוא התעורר עם כאב אוזניים. הוא אומר לו, מה כואב לך אוזניים? מהר מהר תיסע לוינה לפרופסור הגדול שיבדוק אותך. הוא אומר, מה לנסוע? קצת כאב אוזניים, מה הבעיה? לא, אתה חייב לנסוע, אתה חייב להיבדק. מה פירוש? מה קרה? מה, אין לך כסף? קח כסף. סוחב אותו לתחנת הרכבת, הוא מוצא את עצמו נוסע לוינה בשביל קצת כאב אוזניים. מגיע לשם, כבר נכנס לפרופסור, הוא בודק אותו, צוחק עליו בשביל קצת אדום באוזניים, הגעת עד לכאן? הוא חוזר שוב לרדין, הולך ברחוב, פוגש שוב את הבן של החפץ חיים, ואומר לו, נו, מה רופא אמר, מה רופא אמר? שום דבר לא. מה, לא מצא שום דבר לא? לא, ברוך השם, ברוך השם. הוא שואל אותו, מה כל כך נבלת? מה קרה? הוא אומר, תראה, אתמול הלכנו ברחוב, שמענו שני אנשים מדברים לשון הרע. לא מכינו בהם, לא אמרנו להם שום דבר. הבוקר, אתה מספר לי שכואב לך אוזניים? נזכרתי במעשה שמופיע בגמרא על אחד ששמע דיבור אסור, למחרת יצא תולעת מהאוזן שלו. פחדתי שמתחילים לצאת לך תולעים מהאוזניים. כאשר החפץ חיים זצ"ל הוציא לאור את הספר שלו על שמירת הלשון, ניגש אליו יהודי ואמר לו, רבנו, מה עשית לנו? אומר החפץ חיים, מה עשיתי? אותו יהודי אומר, עכשיו אי אפשר לפתוח את הפה. אומר לו, למה? הנה בספר כתוב, זה אסור לדבר, זה אסור לדבר. אי אפשר לפתוח את הפה. אומר לחפץ חיים, בדיוק להפך. עד עכשיו לא היה ספר, לא ידעת מה מותר לדבר, מה אסור לדבר, לא היית יכול לפתוח את הפה. עכשיו שיש ספר שמבאר מה מותר לדבר, מה אסור לדבר, אתה יכול לפתוח את הפה. גם אנחנו, המטרה שלנו היא לא חס וחלילה לאסור לאכול, אלא להפך. להראות באיזה אופן נוכל ליהנות מהמזון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מבלי להיכשל באיסור החמור של הלכות תולעים. וידוע שהחפץ חיים, הרי חפץ חיים נזהר מאוד בלשונו, אבל כשהוא היה מדבר לשון הרע, כשמותר הוא היה מדבר מאוד בחריפות. יש מעשה עם הרב ברוורמן זצ"ל, ראש ישיבת מאה שערים. הוא נסע באותם שנים לאירופה, הגיע לווילנה, והנה הוא נדם, הגיע לבית כנסת הגדול בווילנה, רואה שישנה קבוצה של בחורים מהארץ, אפילו לא יודעים לקרוא. התפלא שבווילנה, ירושלים דליטה, זה המצב. לאחר מכן נסע ברכבת, והנה מתיישב לידו יהודי זקן. יהודי הזקן התחיל לדבר איתו, והוא שואל אותו, מאיפה הוא? אתם משלם עליכם? והנה הרב ברוורמן אומר, אני לא מבין מה קורה כאן. אני בא מירושלים, שם אפילו בחורים שעובדים, יש ישיבת תפארת בחורים, בלילה לומדים. פה אני פוגש בווילנה, בחורים אפילו לא יודעים לקרוא, איך יכול להיות דבר כזה? אותו זקן התחיל לדבר, זה הכל בגלל פרנסי העיר. השתלטו כאן על הנהגת העיר, אנשים רשעים. הם בזבזים את הכסף על שטויות, לא דואגים לקהל. רב אבימן אומר לאותו זקן, תסלח לי, אבל זה לשון הרע, אסור לדבר לשון הרע. אותו זקן אומר לו, לא במקרה הזה מותר, אלו אנשים רשעים, מותר לדבר עליהם לשון הרע. רב אבימן אומר, לא, החפץ חיים כותב שאסור. אומר לו הזקן, כן מותר. לרב אבימן היה בתיק, בדיוק ספר חפץ חיים, מוציא את הספר, מתחיל לדפדף, הזקן מבקש את הספר, פותח ומראה שהחפץ חיים כותב שהרשעים מותר לדבר לשון הרע. אחר כך מגיעים לתחנת היעד, רב ברוורמן יורד בתחנה, והוא רואה תחנה מלאת יהודים. הוא שואל אותה, מה קרה היום? מה יש פה כל כך הרבה יהודים? אמרו לו, באנו להגביל את בני רבנו, החפץ חיים הקדוש. מה, החפץ חיים מגיע היום לכאן? כן, הוא ברכבת הזאת. מה, חפץ חיים ברכבת הזאת, ואני נסעתי שמה. אם הייתי יודע, הייתי מנסה לפגוש אותו, חבל.
לפחות נזכה לראות את החפץ חיים. הוא מחכה בתחנה עד שהוא שלח אס, ואומרים, הנה החפץ חיים ירד. ואז הוא רואה מי זה החפץ חיים, זה אותו זקן שישב לידו. כשמותר לדבר לשון הרע, מותר. גם פרי נקי מותר לאכול, מותר ליהנות ממנו. אנחנו רק צריכים להיזהר לא לאכול את האיסור. המקור לאיסור תולעים כתוב בפרשת שמיני. חומש ויקרא פרק י' פסוק מ"ג, אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. אדם אוכל שרצים זה מטמא את נפשו. אבל כאשר נתבונן בפסוק נראה שהמילה ונטמאתם היא באה משורש טמא. טמא כותבים עם א', כתוב בלי א'. אומרים חז"ל, אל תקרא ונטמאתם אלא וניטמתם. מכאן שמאכלות אסורות מטמטמים ליבו של אדם. מהו טמטום הלב? אני חושב שהיום לא צריכים הרבה הסברים מה זה טמטום הלב. אדם רק שומע מה שקורה ברחוב, לאיזה שפל מדרגה אנשים מתדרדרים. רצח, שוד, שפיכות דמים, שיהודים חיו בגלויות הכי נידחות, בין הגויים השפלים ביותר. לא שמענו על מעשים כאלו. איך היום יהודים מגיעים למעשים כאלו? עבירה מטמטמת ליבו של אדם. אדם אוכל מאכלות אסורות, גורם לו להידרדר לשפר המדרגה. שיהודים יורדים, יורדים עד לתהום. מהו טמטום הלב? אנחנו יכולים להמחיש על ידי מעשה שקרה לפני 250 שנה וההמשך שלו בימינו. רבי עקיבא איגר, גדול הדור, פעם הגיע לעיירה אחת. כולם שומעים, גדול הדור הגיע, באים, אחד רוצה ברכה, אחד עצה, אחד תפילה. והנה אשתו של הרב גם כן מגיעה. מה יש? היא אומרת, יש לה כמה בנים, כולם לומדים תורה מתוך דבקות, התעלות. והנה הבן הצעיר גם כן התחיל ללמוד יפה תורה. שהגיע לגיל 7, פתאום ליבו נסתם, לא מבין שום דבר בלימוד תורה. משחקים חשבונו כמו כל הילדים. אבל לימוד תורה לא מבין שום דבר. כבר הלכה איתו לרופאים, לא יודעים מה הסיבה. באה לשאול עצה מרבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר שואל אותה, תגידי לי מה הילד הזה אכל. היא אומרת, הילדים שלי אוכלים רק בבית. אומר, בכל זאת תבררי, אולי אכל מחוץ לבית. היא שואלת אותו, אם כן, מה העצה, מה התרופה? הוא אומר לה, שילמד תורה מתוך עוני כשהוא יהיה עני. האמא חוזרת הביתה, מתחילה לחקור את הילד, אולי יאכל פעם מחוץ לבית. הילד נזכר שפעם הוא חזר מהתלמוד תורה. הוא עבר ליד מקום שהייתה חתונה, הזמינו אותו פנימה ונתנו לו לאכול. מיד התחילו לברר איזו חתונה זאת הייתה. התברר שהיהודי אחד, שהיה לו איזה פסול חיתון, הבית דין אמרו שהוא צריך לתקן את זה, הוא סירב. הבית דין אמרו שאסור לחתן אותו עד שהוא לא יעשה מה שהבית דין אמר. כדי לתת יתר תוקף לדבריהם, הם פרסמו בכל המדינות באזור שאסור לאף אחד לחתן אותו עד שלא יתקן מה שבית דין אמר. וכדי לתת יתר תוקף לדבריהם, בית דין הכריז שאם יעשו לו חתונה, אם ישחטו בשר באותה חתונה, דין הבשר כדין בשר טרף, אפילו שבמציאות הוא לא טרף. והנה, עברו שנים, אותו יהודי עבר ממקום למקום, בסוף גר באותה עיירה כמה שנים, לאחר מכן רצה להתחתן, לא קישרו את זה לאותו מעשה, ערכו לו חתונה, השוחט של העיירה שחט בשר, כולם באו להשתתף באותה חתונה. באמצע חתונה בא מישהו לומר שמדובר באותה חתונה שהבית דין נסע להשתתף. לאט לאט כולם עזבו את החתונה, השוחט הצטער שהכשיל את רבים, כבר לא רצה כולם אהב לשחוט. והנה החתן נשאר לבד. לפתע הוא רואה ילד יהודי עובר ברחוב, מזמין אותו פנימה, נותן לו לאכול.
הרבה אנשים אכלו שמה. למה דווקא לילד זה השפיע לרעה? מתמימות הלב, ישות הלב של הילד, אפילו דבר כזה שהוא לא ממש איסור, אלא בדין של אותו דור הכריז שעשו לשחוט אותו בשר, כבר השפיע עליו לרעה. בסופו של דבר שלחו אותו ללמוד תורה פה בירושלים, אז היה עוני גדול בירושלים, והוא גדל אחד מגדולי התלמידי חכמים בירושלים. זהו מעשה כבר מפורסם, כבר מוזכר בספרים. והנה לפני כמה שנים היה המשך לסיפור הזה. בא לרב חיים קניאבסקי, אני אמדתי את כל הפרטים, בא לרב חיים קניאבסקי שליט היהודי בן 90, ומספר לו שרק עכשיו בגיל 90 הוא מבין מה שקרה לו כל החיים. מה יש? הוא מספר שיהודי שעבד בתור מהנדס, לימודי חול הוא הצליח, יהודי ראש שמיים, כל פעם שרצה ללמוד שיעור תורני, לא מבין שום דבר. הוא לא הבין איך זה, לימודי חול אני מצליח, לימוד תורה לא. הוא אומר, רק עכשיו בגיל 90 קראתי את המעשה של רבי עקיבא איגר, ועכשיו אני מבין מה שקרה. והוא סיפר, כשהוא היה ילד צעיר בגיל 11, הלך ללמוד בישיבה, אז הלכו בגיל צעיר. לך נשארו שנים עד שחזרו הביתה. והנה אחרי שנה אבא שלו בא לבקר אותו בישיבה, שומע שהוא מצליח בלימוד. אבא מבקש לקחת אותו כמה ימים הביתה, כולם מתגעגעים אליו, ראש ישיבה מסכים, הולך הביתה, אבל סוף סוף ילד משחק בחצר. הייתה שם שכנה שבישלה איזה תפשיל. ילד סקרן בא להסתכל, היא מציעה לו לטעום. הוא התפתה טעם טיפה. לאחר כמה ימים חזר לישיבה, חוזר לחברותה שלו, לא מבין שום דבר. מחליפים לו חברותה לא עוזר. מביא מישהו ללמוד איתו דברים פשוטים, משנה או תחומש, גם לא עוזר. עובר לישיבה אחרת, לא מבין שום דבר. עד שיצא לחיים, התחיל לעבוד, ללמוד, בזה הוא הצליח. וכל פעם שהוא רצה להשתתף בשיעור תורני, לא הבין שום דבר. הוא לא הבין איך זה. עכשיו הוא מבין שההשפעה של אותה אכילה אסורה. אז ודאי וודאי, שתולעים שזה המקור לטמטום הלב, שאנחנו צריכים להיזהר היטב היטב. לכן, בכל ההלכות, אנחנו מתחילים ללמד ילד משהו מגיע לגיל חינוך, גיל 6-7, מתחילים ללמד אותו תפילה, הלכות שבת וכן הלאה. במאכלות אסורות, כתוב שאפילו תינוק בן יומו אסור לתת לו לכל דבר איסור. למה פן ישפיע עליו בזקנותו? מאיפה אנחנו לומדים את זה? משה רבנו. משה רבנו לא רצה לשתות חלב מהמצריות. למה פה שעתיד לדבר עם השכינה, איך ישתה חלב תמה? מזה לומדים הלכה לגבי כל ילד וילד. נפסק בשכונה ארוך, שאסור לתת אפילו לתינוק בן יומו לכל דבר איסור. שואל רבי יעקב קמינצקי זצ"ל, אנחנו מבינים משה רבנו צריך לדבר עם השכינה, אסור לו לכל דבר איסור. איך לומדים מזה לגבי כל ילד וילד? אלא אומר, מכאן כלל גדול בחינוך. אסור לנו לתת לילד לכל דבר שיהווה עבורו מכשול בגיל מבוגר יותר. אנחנו צריכים לתת את הכלים שיוכל להתעלות לדרגה הגבוהה ביותר, להגיע לדרגת משה רבנו. אם כן, מה עלינו לעשות? אומר האור החיים הקדוש, כל הבודק את מאכלו, כדי שלא יהיה בו שום איסור, מסייעים אותו מן השמיים, שלא תבוא תקלה לידו. אדם ניזהר, עוזרים לו מהשמיים. יש סייעתא דשמיא מיוחדת. חז"ל מביאים את המעשה עם רבי חנינא בן דוסא. רבי חנינא בן דוסא, יהודי צדיק, תלמיד חכם, עני מרוד. יש לו סך הכל חמור אחד עלוב, באו גנבים, גנבו את החמור. לוקחים אותו למערה שלהם. רוצים לתת לו לאכול, מסרב לאכול, למה אוכל גנוב, לא אוכל גזל. עובר יום, יומיים, אומרים, עכשיו הוא רב, יאכל, מסרב לאכול.
עובר שבוע מסרב לאכול. הם אומרים, עוד מעט ימות פה במערה שלנו, ירח רע. שלחו אותו לחופשי. הוא חזל לרבי חנינא בן דוסא. אומרים, חזל, הנה הקדוש ברוך הוא מביא תקלה, אפילו לבאמתם של צדיקים. קל וחומר לצדיקים עצמם. אדם ניזר, עוזרים לו משמיים. יש סייעתא דשמיא מיוחדת. יש הרבה מעשים משך הדורות שאדם ניזר עוזרים לו מהשמיים. נביא כמה מעשים מימינו, שאני בעצמי עימדתי את כל הפרטים. הבבא סאלי זכותו תגן עלינו, אוכל מבושל רק בשבת. בבית באו המונים, היו מבשלים כל יום 10 סוגי תבשלים. הוא היה מסתפק בפרוסת צנון, סבתי, או איזה זית, זה היה אוכל. בליל שבת, הוא הסכים לאכול קצת מרקוף. היו מנצלים ושמים בתוך המרק קצת ירקות. והנה השכנים שלנו, גרנו בנתיבות, הרב אלפסי זצ"ל, שימש את הבבא סאלי הרבה שנים. אשתו הרבנית, שתחיה לרחמים משנים, הייתה עוזרת לרבנית אבוחצירא. הייתה בודקת לה את הירקות. אז עוד לא ירקות מגידול מיוחד, והנה, פעם אחת ביום שישי, היא שוטפת את הירקות, שמה במקרר, חשבה יותר מאוחר נבוא לבדוק. תרדות ערב שבת, שכחה לבוא לבדוק את הירקות. בשבת בבוקר נזכרה שהיא לא בדקה את הירקות. היא רצה לבית של בבא סאלי לומר שהם עוד לא אכלו את המרק שלא יאכלו, כי לא בדקה את הירקות. ואז הרבנית אבוחצירא אומרת, עכשיו אני מבינה מה קרה. אתמול בליל שבת בניגוד, לכל ליל שבת הוא סירב בכל תוקף לכל את המרק. כמה שפצענו בו הוא סירב, לא הבנו למה. עכשיו מבינים, לא בדקו את הירקות, לא אוכלים את המרק. אדמור מצאנז, זכר צדיק לברכה, הוא היה בשואה, איבד את כל בני המשפחה. שהגיע לאושוויץ, יהודים שאלו אותו מה לעשות עם אוכל, מה שכבר נתנו שם לאכול, טרף. אומר, פיקוח נפש דוחה כל התורה כולה. אבל הוא עצמו לא רצה להיגאל במאכלות אסורות. הוא קיבל על עצמו שלא לאכול דבר טרף. אפילו לשתות מים מתוך קופסת שימורים לא רצה. והנה עובר יום, יומיים, אין מה לאכול. יום שלישי, מצב שלו מדרדר, כבר כמעט גוסס. ואז הוא מתחיל להתלבט, אולי באמת צריך להפר את הנדר הזה. הוא מחליט, הוא מוכן למסור את נפשו, בלבד שלא להיגאל במאכלות אסורות. הוא אומר, ממש ברגע האחרון, פתאום הופיע יהודי, כבר לא רואה את היהודי הזה, אף פעם לא יודעים מאיפה הוא בא, הביא לו לחם, ריבה, מזה עושה 3 סולדות, זה היה בשבת. והוא אומר, מאז שעמד בניסיון, תמיד הצליח למצוא משהו כשר לאכול. החזון איש זכר צדיק לברכה. שהגיע לארץ ישראל, היה חוסר מודעות בכל הנושא של מצוות התלויות בארץ. יהודים באו מחוץ ארץ, שם לא נוהג מצוות הפרשת תרומות ומעשרות, שמיטה, היה חוסר מודעות. חזון איש התחיל להחדיר לציבור את כל נושא של שמירת מצוות התלויות בארץ. הוא מסר על זה את נפשו. והנה, מהשמיים גם סייעו. פעם אחת הביאו לו בצהריים, תבשיל לאכול, רוצה להתחיל לאכול, לפתע אומרים, הנה הגיע מישהו עם שאלה דחופה. חזון איש מיד קם, שאלה דחופה קמים. הולך לדבר עם היהודי הזה, אחרי רבע שעה הוא חוזר, אומרים, הנה האוכל יתקרר, נחמם אותו. מחממים את המאכל, מביאים לו פעם שנייה, הוא רוצה להתחיל לאכול, אומרים, הגיע עוד מישהו עם שאלה דחופה. החזון איש שוב קם, הולך לדבר עם היהודי, כשחוזר, התבשיל שוב יתקרר. אומרים לו, נחמם אותו עוד פעם, החזון איש אמר לו, אם זה קרה פעמיים, כנראה שיש לזה סיבה. בדקו וראו ששכחו להפריש תרומות ומעשרות מהירקות, מהכינו את התבשיל. הרב שך זכר צדיק לברכה, בסוף ימיו כבר כמעט לא ראה, לא מסוגל לאכול אוכל מוצק. והנה פעם אחת הגיע הרב חשוב להתייעץ איתו. תוך כדי שיושב הרב יצחק, שיחי לרחם ישנים, ששימש את הרב שך, הרבה שנים מביא לו רסק תפוחי עץ, הוא לא מסוגל לאכול אוכל מוצק, מביא לו את הרסק תפוחי עץ לאכול, ואז הרב שך מיד שם את זה בצד ולא טעם.
אחרי כמה זמן הרב ישחק נכנס, לוקח את הרסק, את הפוחץ למטבח, ואז הוא קורא לו תורה ואומר לו, בוא תראה דבר מעניין. מראה לו שבתוך הרסק תפוחץ נפל שם זבובון פצפון. הם בקושי ראו אותו. הרב שח בשום אופן לא מסוגל לראות את זה. הוא הביא לרב שח רסק תפוחץ אחר, והוא מיד אכל. אותו רב הלך לרבו וסיפר בהתפלות את המעשה. ואולי שרבו לא כל כך מתפל. הרב לא מתפל מהמופת. וזה לא מופת. זה פשוט אדם שמסר את נפשו לא להיגאל במאכלות אסורות, הקדוש ברוך הוא מציל אותו. הרב יחזקאל אברמסקי זצ"ל, הוא היה רב בליטא, לאחר מכן הקומוניסטים הגלו אותו לסיביר, הצליח בניסי ניסים להשתחרר, היה אב בדין של לונדון 20 שנה, בסוף ימיו גר בירושלים, מעשה שהוא עצמו סיפר. הרב אברמסקי הייתה לו הנהגה מיוחדת. כתוב בהלכה ששוחט שרועד שלא ישחט, הוא לא ישחט טוב. הוא לא רצה להתחיל לבדוק כל שוחט ושוחט, הוא עשה כלל. בכל עיר, איפה שהוא רב, כאשר שוחט מגיע לגיל מבוגר, הוא שולח אותו לפנסיה. אפילו שעל פי הלכה אין הגבלה כזאת. אבל ככה הוא נהג. והוא אישית היה מאוד מקפיד לא לאכול בשר שנשחט על ידי שוחט זקן. אפילו שבהלכה אין מגבלה כזאת. פעם אחת הוא היה בשוויץ, שוויץ זאת מדינה נקייה, שהוא הגיע למקום, התחיל לברר איזה שוחטים ישנם שם בעיר. בא לחסניה, אמר לו, ישנם כאן שני שוחטים, שני מירי שמיים, דקדקים במצוות, אחד צעיר, אחד זקן. הוא ביקש עם בא לחסניה, אמר לו, תראה, אני מקפיד לא לאכול בשר, שנשחט על ידי שוחט זקן. האם אתה יכול לדאוג שאלה יגיע רק בשר מהשחיטה של השוחט הצעיר? הוא אומר לו, בבקשה, אין שום בעיה. יום אחד הוא מביא לו מרק, הוא רוצה לאכול את המרק, הוא רואה בפנים נמלה. הוא לא אכל את המרק. על פי הלכה ככה, מאכל שאפשר לבדוק אותו היטב, לא משנה כמה תולעים אני מוצא. לדוגמה, יש לי אורז לא מבושל, אני יכול לבדוק אותו היטב. מצאתי 10 חרקים, הוצאתי את כולם, האורז נקי, מותר לאכול. אין איסור לאכול אורז שתולעתי אלה שם, אסור לאכול תולעים, אין תולעים מותר לאכול. אבל אם זה מאכל שאי אפשר לבדוק אותו היטב, לדוגמה, אורז שכבר התבשל, נדבק ביחד, מרק סמיך וכדומה, כאן אנחנו אומרים הכלל שונה. אם אני מוצא חרק אחד, אני אומר במקן נפל פה חרק אחד, מוציא אותו, מותר לאכול. מוצא שניים, מוצא שני זבובונים, אני אומר, במקן אחת הוא פה שני זבובונים, מוציא אותם, מותר לאכול. אבל אם אני מוצא שלוש, שלוש זה חזקה. אם יש שלוש, כנראה שיש יותר. אם לדוגמה אני מוצא בתפשיל שלוש נמלים, אני אומר, כנראה ששיירה שמה של נמלים נכנסה לכאן. יוד ואין אפשרות לבדוק את המאכל, כל התפשיל נסה. כאן הרב אברמסקי מצא במרק נמלה אחת. על פי הלכה הוא יכול להוציא את הנמלה ולאכול את המרק. אבל כנראה זה מאוס בעיניו. הרי חז"ל אומרים שלוש מידות בני אדם. יש לנו שלוש קבוצות של אנשים. דוגמה, אדם לוקח כוס שתייה, כוס יין, רואה לפתע זבוב בפנים. אומרים חז"ל יש שלוש סוגים של אנשים. יש אחד איסטני, זה נהיה מאוס בעיניו. לוקח את הכוס עם היין, עם הזבוב, שופך את הכל. יש בן אדם בינוני, מוציא את הזבוב, שותה את היין. ויש בן אדם שלא מפריע לו שום דבר, לוקח את הזבוב, מוצץ את הטיפות שסביבו, ואחר כך שותה את היין. כנראה שהרב אברמסקי ישר לקבוצה הראשונה, שזה נהיה מאוס בעיניו. הוא לא אכל את המרק. יותר מאוחר מגיע בעל הבית, מביא לו את המנה שנייה, רואה שהוא לא אכל את המרק. הוא שואל אותו, למה כבוד הרב לא אכל את המרק? הוא אומר לו, תראה, אני מוכרח להגיד לך, כזה מקום נקי כמו אצלך בבית, אף פעם בחיים שלי לא ראיתי. אבל אתה יש פה בפנים נמלה, אני לא יכול לאכול. בעל הבית אין לי שתי עדיין נתן צעקה, אוי, מהשמיים שומרים על הרב. היום לא היה לי בשר שנשחט על ידי השוחט הצעיר, עשיתי לך את המרק עם בשר שנשחט על ידי השוחט הזקן. ומהשמיים שומרים על הרב, שלא ייכשל במה שהוא לא רוצה. נביא גם עשה מימינו, מימינו ממש. הנה לפני כמה שנים נפטר פה בירושלים,
אברך חשוב, הרב יוסף חיים אמנואל, תלמיד חכם גדול, בעל צדקות, עושה חסד לרבים. גם היה מאוד מדגדג באוכל שהוא אוכל. והנה פעם אחת, יום שישי, הוא הלך לכולל, אשתו הלכה לעבודה, תמורה, והבת נשארה לבד בבית. הבת החליטה להכין הפתעה להורים, הכינה עוגה. האמא מגיעה בצהריים וראה הפתעה, עוגה, שאת אותה אם היא לא שכחה לבדוק את הקמח, שאר המרכיבים לא, עד שמגיעים לאגוזים, שמה גם אגוזים בתוך העוגה. שואלת אותה אם היא בדקה את האגוזים, אוי, זה לא יודע שצריך לבדוק. היא שאלה אם מותר לאכול את העוגה, לא בדקו את האגוזים. הסברנו שאגוזים זה דבר שזה רק לפעמים נגוע, אז על פי הלכה למעשה מותר לאכול, אם זה כבר התבשל, דבר שהוא מיעוט, כבר התבשל, נאפה ונפשוט תבדוק, מותר לאכול. לאחר מכן נראה את הפרטים בהלכות. אבל מותר לאכול את העוגה. הסתפקה אם להגיד את זה לבעלה או לא, אבל ידע שהוא מאוד מקפיד, סיפרה לו את זה. הוא לא רצה לאכול את העוגה, אבל מצד שני לא רצה לבייש את הבת. מה עושים? הוא החליט, הוא טועם קצת. והנה בליל שבת מונחים על השולחן הפמותים, עם נרות, כוסיות, עם שמן. מביאים בסוף ארוחה את העוגה, רוצים לפרוס את העוגה, לפתע כוסית עם שמן מתפוצצת, כל הזכוכית נופלת על העוגה, אין אפשרות לאכול את העוגה. רגלי חסידה וישמור, וכל אחד יכול להרגיש את זה. אני שומע את זה מהרבה אנשים, והם מספר לי, אני התחלתי להקפיד על נושא תולעים, לפתע אני, די שאני מכניס מאכל לפה, פתאום אני מסתכל, רואה הפתעה, רואה משהו. יציאת הדשמיה מיוחדת. הנה לדוגמה, יהודי סיפר לי, יש לו בקבוק יפה ליין לכבוד שבת, כל שבוע לוקח את הבקבוק מייבש כלים, בקבוק שטנוף, נקי, שם בתוכו יין. הוא אומר, עכשיו הוא התחיל להקפיד על נושא תולעים, הוא אומר, אני לא יודע למה, לקחת את הבקבוק מהארון, קודם הסתכלתי מול החלון. פתאום נראה, קביש קטן מסתובב בפנים. הייתי שם את היין, הייתי כבר שותה את הקביש בקידוש. סייעתא דשמיא מיוחדת. ושוב, כל אחד יכול להרגיש בזה. נזהרים, אז עוזרים לנו מהשמיים. למה תורה כל כך החמירה באיסור תולעים? השאלה הזאת כבר שואל בספר פרי חדש מהמפרשים החשובים של השולחן ערוך לפני 350 שנה. כותב הפרי חדש, התורה החמירה מאוד, וכל האוכל תולעים או נמלים חייב על כל תולעת או נמלה חמש מלכויות, חמש פעמים מלכות. ואם הוא ייטוש, חייב שש מלכויות, שש פעמים מלכות. כוונה ככה, התורה חוזרת כמה פעמים על איסור תולעים. מזה אנחנו לומדים ששלוש קבוצות של תולעים. יש לנו שרץ המים, דוגמה טפיל שמצוי על דקרפיון, קשה לבדוק את זה, דקרפיון לקנות רק תחת השגחה מעולה. הוא נקרא שרץ המים. שרץ המים חייבים על כל אחד ארבעה לאווים מן התורה. שרץ הארץ, תולעים שולחים על הארץ, נמלים, תולעים בפירות, חמישה לאווים על כל אחד. ושרץ העוף, שיש לו כנפיים כגון זבובים, יתושים, שישה לאווים על כל אחד. הבן ישראל נותן לזה סימן יפה, בשמיים ממעל אלו שמתופפים, שרץ העוף, זה הכי גבוה, בשמיים ממעל, שישה לאווים. בארץ מתחת, שרץ הארץ מתחת לזה, חמישה לאווים. ובמים אשר מתחת לארץ, שרץ המים רק במרכאות, רק ארבעה לאווים על כל אחד ואחד. והוא כותב, והחמירה התורה בזה בהרבה לאווים, למה? לפי שהוא דבר המצוי מאוד בירקות, בפירות, בקטניות. הרי כל מי שבודק מוצאים, פעם מוצאים בפרי, פעם בירק, פעם בקטניות. כמובן מי שלא יבדוק לא ימצא שום דבר. יש כאלה שעושים מדיניות של בת יענה, מטמינים את הראש בתוך אדמה, אני לא רואה שום דבר. ושוכחים שגם בתוך האדמה יש תולעים.
אז הוא אומר, לפי שהוא דבר המצוי מאוד בירקות, פירות וקטניות, ואי אפשר להינצל אלא בזריזות גדולה. תולעים הם הרבה פעמים דומים למאכל. דוגמה, לחסה יש זבובון ירוק, אדם מסתכל ככה, לא ישים לב. נבדוק מול האור, עלה מקבל שקיפות, נוכל להבחין בחרק. בקמח יש תולעים לבנות. אנחנו נעבור עם היד, לא נראה, ננפה את הקמח בנפה, נוכל לראות. לכן אדם צריך לדעת איך לבדוק. אדם בודק, אז מוצאים. בתות שדה יש חרק קטן בצבע אדום, נראה בהמשך. שוב צריך לחפש את השיטות, איך נוכל לנקות, איך נוכל לבדוק. אז אדם מסוגל לעבור על האוכל ככה מהר מהר. התורה רוצה לזרז אותנו לבדוק היטב. איך התורה מזרזת אותנו לבדוק היטב? כותב הפרי חדש. ואי אפשר להינצל אלא בזריזות גדולה. לכן הוצרך הכתוב לזרז ביותר ולהרבות לאווים. ולכן התורה הרבתה פה הרבה לאווים. למה אדם עכשיו שומע זה כל כך חמור? הוא יבדוק היטב היטב את המאכל שלו. ומעטה, כל אדם יזדרז בעצמו ולהיכשל באיסור זה, וגם לדרוש ברבים חומר איסורו, כדי שיפרשו ממנו. ישמע חכם ויוסיף לקח. וזו המטרה שלנו, להעביר את הקושי בבדיקה ולתת עצות איך נוכל בקלות לבדוק, לנקות את המאכל ולהינצל מהאיסור החמור. ישנם טוענים שכל זה שייך לעבר הרחוק. אז לא היה לנו משרד הבריאות, משרד החקלאות, לא היה מי שידאג לנו היום, ברוך השם, יש לנו שפע של משרדים שדואגים לנו, כולנו מעדיפים לא לדעת איך הם דואגים לנו. אבל גם בימינו יש תולעים. לדוגמה, יש לנו תקנים של מזון. מצויים מאות תקנים של מזון, הייתי מכון תקנים, עברתי על התקנים, והנה ארבע תקנים מתייחסים לנושא חרקים. יש לנו תקן ישראלי לקמח שמתיר שני חרקים בכל קילו קמח. תקן ישראלי לאורז מתיר ארבעה חרקים בכל קילו אורז. תקן של זיתים מתיר 4% זיתים נגועים בקופסת שימורים. כשהגעתי לאותף, שמחתי מאוד. הגעתי לתקן אחרון, תמרים, ראיתי תקן קפדני. כתוב שם, אסור שאפילו חרק אחד, תקן קפדני, מצוין. אסור שאפילו חרק אחד. אבל אני הופך לעמוד הבא, שם אני רואה כתוב, מותר שיהיו 6 חרקים למדגם של 60 תמרים. הדברים סותרים. הלכתי לשאול שם אחד מהמומחים, מסתכל, אומר, קושיה טובה. הולכים לשאול מומחה יותר גדול, אומר, אדוני, צריך לדייק במילים. למה? אומר, תראה, בעמוד הראשון כתוב, אסור שימצא אפילו חרק אחד חי. בעמוד השני כתוב, מותר שיהיו 6 חרקים מתים. נשאל אותו, מה ההבדל? חי ומת, מבוקש חי ומת, זה אותו איסור. אומר לי, תראה, יש חרק אחד חי, מחר הוא מתרבה, אני כבר לא יודע כמה יש. אבל פה יש 6 חרקים מתים. אין תחיית המתים בחרקים. אני יודע כמה שיש לי איפה שאני עומד. זה לא רק בארץ. הנה גם בארצות הברית. נראה תקן של ירקות קפואים או בשימורים בארצות הברית, ונוכל לראות שם. לדוגמה, אנחנו רואים פה אספרגוס, מותר שיהיו 40 חרקים, טריפסים אלו חרקים קטנים שנראה בהמשך, 40 חרקים ל-100 גרם של ירק. ברוקולי, קפוא, מותר שיהיו 60 חרקים ל-100 גרם של ירק. שאלה איזה ברכה עושים הזה, שהכל הוא אדמה. בתרד יש לנו פה תפריט מגוון. או 50 חרקים קטנים ל-100 גרם, או 3 זחלים גדולים, או 8 זבוב מנהרות, אלו תולעים שנמצאים
בתוך אובי העלה, ולא יורדים עם שום שטיפה. האם יש לנו היום יותר תולעים מבעבר? השאלה הזאת כבר שואל האור החיים הקדוש בפרשת שמיני. הוא שואל למה יש לנו היום יותר תולעים מבעבר? והוא אומר שתי סיבות לדבר. הוא אומר, היום שנזעם האוויר, התרבו המזיקים. על איזה זיום אוויר הוא מדבר? הרי בזמנו לא היה תעשייה, לא היו מכוניות. הוא ודאי מתכוון זיום אוויר רוחני. יש יותר תומה בעולם, יש יותר תולעים. אם אומר את זה בזמנו, מה נאמר אנחנו בזמננו? וכל פעם אנחנו מתבשרים עוד סוג, עוד תזן, כל פעם מופיעים עוד חרקים. סיבה שנייה, אומר האור החיים, היום שכל הארצות נעשו אחת, התרבו המזיקים. מה הוא מתכוון? הוא כנראה מתכוון שעם התפתחות אמצעי התחבורה התחילו להעביר מאכלים ממדינה למדינה. פעם כל מדינה היה אוכל שלה וגם התולעים שלה. בזמן יוסף הצדיק העבירו קצת בסמים. לאחר מכן התחילו להעביר קצת קטניות. עם התפתחות אמצעי תחבורה, פיתוח של אוניות קיטור, התחילו להעביר גם פירות ירקות רים ממדינה למדינה. יחד עם הפירות והירקות עברו גם כן החרקים. יוצא שבעבר כל מדינה היה לה אוכל שלה והתולעים שלה. היום יש לנו בכל העולם את המאכלים של כל העולם וגם את התולעים של כל העולם. לכן יש לנו היום בעיה יותר גדולה. דוגמה לזה, יש לנו את הכינים בראשי הילדים. פעם איזו משפחה מוזנחת הייתה בעיה של קינים. היום זה נהיה נחלת הכלל. פעם היו בתי ספר בודקים ראשי ילדים, היום הם כבר נהיו תלמידים רשמיים, לא בודקים אותם. מנסים בשדות התעופה למנוע מעבר של מאכלים, אבל אנחנו מודעים איך שלא מצליחים ואנשים מעבירים מאכל. וככה מתרבים החרקים. יש לדוגמה חושבים שבארצות הברית אין תולעים. זוכר שלפני כ-20 שנה נסענו לארצות הברית, נתנו שם הרצאה באחד מגופי הקשות הגדולים והחשובים. אחרי שראינו את כל התמונות, כל הנגיעות, אמרו, זה הכל טוב ויפה, אבל לא כאן בארצות הברית. אצלנו אין תולעים. ואז אחד מהרבנים ירד לסופרמרקט, קנה כל מיני ירקות, פירות, קנה ב-50 דולר, התחלנו לפתוח ומצאנו חרקים לרוב. גם שם יש. והנה, היינו שם איזה 5 שעות, בין השאר הוא הביא תמרים, כי אנחנו מראים דוגמה של תולעים בתמרים, אמרו, הנה תמרים אמריקאים, אין בעיה, הוא הביא שקית של תמרים בקליפורניה, וממש הרגשנו סייעתא דשמיא, התמר הראשון שפתחנו, ישר תולעת. לאחר מכן, גמרנו את ההרצאה, היינו שם כ5 שעות, בדקנו כל מיני ירקות, רצינו לטעום משהו, נסענו ממרחק, לא אכלנו שום דבר, חפשים מה לאכול, ירקות, חסה, פטרוזיליה, אי אפשר לאכול. ואז על השולחן מונחת השקית עם התמרים. תמרים אפשר לבדוק. בודקים את התמרים וכל השקית הייתה נקייה. רק התמר הראשון היה נגוע. הרגשנו ממש סייעתא דשמיא שלעורר את הציבור מצאנו כבר ישר בתמר הראשון. בכל אופן, יש גם בארצות הברית תולעים, הסתובבנו בהרבה ארצות ומצויים תולעים בכל העולם כולו. רק צריכים לדעת איך לבדוק ואיך לנקות. כפי שאמרנו, מעבירים היום חרקים ממדינה למדינה.
הנה אנחנו רואים פה פרוספקט של משרד החקלאות באנגליה, הם מדברים על חיפושית קולורדו. זוהי חיפושית קטנה שבעבר חיה רק בקולורדו, פינה מסוימת בארצות הברית. והנה פה בפרוספקט כתוב, עדיין לא הגיע לאנגליה. הם מביאים את מפת אירופה, מציינים שב-1921 הוא הגיע מקולורדו, ארצות הברית, הגיע למערב אירופה. ומציינים בדיוק, 20, 30, 40, 50, 70, 80, התפשט בכל אירופה. דיינו מששת ימי בראשית, עד לפני 80 שנה, היה רק בפינה מסוימת בארצות הברית. תוך 60 שנה התפשט בכל אירופה. הם כותבים, עוד לא הגיע לאנגליה. בינתיים כבר בנו את התעלה מתחת, את המנהרה מתחת לתעלת למנש, כדי שכבר הגיע גם לשם. לכן יש לנו היום יותר ויותר בעיה. מי שמסתכל בספרות המקצועית, רואה כל פעם מופיעים עוד חרקים, עוד חדשים. הנה פה אנחנו רואים תמונה של טריפס חדש שהופיע בארץ. כל פעם מתבשרים, תת זן, עוד סוג. לפני כמה שנים, יהודי אחד שיש לו פרדס של גוזי פקן, רצה להיות חכם, הביא מחוץ לארץ ענף של זן מיוחד לגוז פקן, עכשיו הוא איתה אותו פה בארץ והתאשר. הוא לא שם לב שיש שם חרק קטן, ומזה אחר כך זה התפשט בכל הארץ, הרס את ענף גוזי פקן בארץ. לפני זמן התפרסם שטפיל אחד הגיע לבריכות דגים. התפשט תוך שנה לכל הבריכות דגים בארץ. לפי איך שמניחים, מי שהביא איזה דג נוי מחוץ לארץ, אחר כך זרק אותו למקום עם מים, ומזה זה עבר לכל הבריכות דגים. לכן הדברים עוברים ממקום למקום. יש לי ספר מ-1960, הוא כבר מונה רשימה של למעלה מ-100 חרקים חדשים שהגיעו לארץ רק ב-60 השנים האחרונות. אמנם מרססים את השדות, עושים טיפולים, אבל אף ריסוס לא מעלים תולעים. ריסוס הורג, מייבש, מדביק, לפעמים אפילו יותר קשה. יותר קשה לגרות את החרק, הוא נדבק, יותר קשה להוריד אותו מהפרי. חרקים מסתגלים להדברה. כמו שאנחנו שומעים היום, חיידקים מסתגלים לאנטיביוטיקה. גם בשדה החרקים מסתגלים לזה. לכן כל פעם צריכים להמציא חומר הדברה חדש, יותר חזק. פעם, אחרי 10 שנים צריכים להמציא חומר הדברה חדש. היום, אחרי שנה, הרבה פעמים כבר מסתגלים. לכן כל פעם ממציאים יותר חזק, עד שאנשים אומרים, עכשיו זה מזיק לנו. לכן גויים בארצות הברית, היום עדיפים פחות ריסוס, יותר חרקים. חוששים שזה מזיק. חקלאי קטן הרבה פעמים לא מדביר כמו שצריך. בסוף העונה כבר משווקים את הסחורה בלי להדביר. בני מיעוטים חוסכים. צריך לדעת שיש היום חומרי הדברה שבקבוק אחד עולה למעלה מ-1,000 שקל. בסוף עונה לא מדבירים. גם צריכים לדעת שהריסוס יכול לגרום גם כן להפרת האיזון הביולוגי. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ישר. יש חרקים שמזיקים לפירות, לירקות, ויש חרקים שטורפים חרקים. נוצר איזון מסוים. אבל היום הרבה פעמים מעבירים ממדינה למדינה את החרק המזיק בלי האויב הטבעי שלו. ואז החרק החדש יכול להתרבות הרבה יותר מאשר במדינת המקור.
מפתחים היום מה שנקרא הדברה ביולוגית. מגדלים במעבדות חרקים שטורפים חרקים. מפזים את אותם החרקים הטורפים בשדה, הם טורפים את אלו שמזיקים. אבל בסוף, אותם החרקים הטורפים נשארים. על פי הלכה לא משנה לנו אם זה חרק צמחוני או בשרי, זה אותו איסור. לדוגמה, בתות שדה ישנו חרק קטן שמכונה הכרית אדומה, כמו גרגיר חול בצבע אדום. הוא מצוי לתות שדה, קשה להבחין בזה, נראה אחר כך שיטות איך לנקות. הוא מייבש את התות, כדי למנוע את זה, מגדלים במעבדות הכרית טורפת. מפזרים אותה בשדה, הכרית טורפת, טורפת את הכרית המזיקה. אבל בסוף, אם נשארת, אז מה אנחנו הרווחנו? שאגב, היום מוכרים הרבה פעמים סלסלות של תות, כתוב על זה ביוטות. אנשים חושבים מי יודע מה זה. כוונה שיש פה הדברה ביולוגית, מפזרים את אותם החרקים שטורפים את אותו סוג של הכרית אדומה. אבל בתות שדה יש עוד למעלה מעשרה סוגים של חרקים שפוגעים בתות. מה איתם? בזה לא מטפלים. התנאים האידיאליים להתפתחות חרקים זה חום ולחות. פעם בקיץ היה חם אבל יבש. בחורף לח אבל קר. היום בחורף מגדלים בתוך חממות, יש לנו חום ולחות. מים אידאליים לחרקים. בקיץ משקים את השדות, שוב חום ולחות. פעם חקלאי, אלו חלקה קטנה מהגידול הזה, חלקה מקרוב, חלקה מחסה וכן הלאה, בכל אחד החרקים שלו. היום מדברים על שדות ענק, מרחב מחייה עצום. הם יכולים להתרבות הרבה הרבה יותר מבעבר. יש למשך כל השנה התנאים האידיאליים להתפתח. גם בעיר, לדוגמה פעם, חיו בכפרים, בעיירות, היה תוכן של עיירה, היה לו איזה ריחיים, כל אחד בא עם החיטה שלו תוכן, בסוף היום הוא מנקה, בדרך כלל לא היו חרקים. היום, לאחר שלפני למעלה מ-100 שנה התחילה נעירה של אנשים מהעיירות ומהכפרים לערים הגדולות, התחילה להתפתח תעשיית מזון, מפעלים גדולים, מחסני מזון גדולים. לדוגמה, תחנת קמח, היום זה מפעל ענק, מאות מכונות, קילומטרים של צינורות. בכל מקום שמצטבר קמח, מתפתחים תולעים. לכן היום יכול להיות לנו בעיה יותר גדולה בקמח מאשר בעבר. אנחנו רואים פה תמונה של תחנת קמח, מצד ימין סילואים ענקיים, מאחסנים שם חיטה למשך שבועיים או שנתיים. לאחר מכן הם עוברים תחנת קמח. התחינה בימינו, זה לא כמו פעם שזה נמצא בתוך ריחיים ותוכנים את זה ויוצא קמח. זה עובר כל מיני תהליכים. החיטה נכנסת מקומה עליונה, עוברת צידה של מכונות, עובר מיוח ראשון, יורדת לקומה מתחת, עוברת עוד מיוח הפרדה, וכן הלאה, זה עובר תהליך ארוך, יורדת, עולה, כמה וכמה קומות, קילומטרים של צינורות. ולכן יכול להיות יותר נגיעות. בתחילת המאה הקודמת, הגיע מצב לקטסטרופה, מחסנים ענקים, מפעלים ענקים, חרקים התרבו, אז עוד לא היו חומרי הדברה, נשים ממש חשבו שימותו מרעב. הסיסמה הייתה, מה שהחרקים משאירים, את זה אנחנו אוכלים. ואז הקדוש ברוך הוא נתן את החומרי הדברה, מזה התחיל איזון מסוים. אבל שוב צריכים לדעת שאין איזה פתרון מוחלט. האם חרקים הוא נושא חדש? הדברים הם לא חדשים. הכל כבר מוזכר בספרים. בספר שזכינו לחבר, בדיקת המזון כהלכה, שבור חוסייה בידינו, הסתיימה הסדרה, שלושה כרכים. כרך ראשון מובא מבוא ארוך המבאר את הרקע לכל הנושא.
לאחר מכן יש הלכות ובדיקת ירקות. בקרח השני יש לנו בדיקות של פירות ודגים. בקרח השלישי יש לנו בדיקות של מזון יבש, ומפתח מפורט לפי 9 מדינות שונות לדעת מצב הניגוד של כל מזון ומזון. והנה במבוא בקרח ראשון אנחנו מביאים רשימה של מאכלים שכבר מוזכרים בספרים קדמונים. והנה הכל כבר מוזכר. מימי חז"ל שמזכירים נגיעות בחיטה, בדגים, בבשר, בירקות שונים. דרך הראשונים שמזכירים את השוית היבשה, פטריות. אחרונים מביאים ירקות, אם זה קרובית, אם בספר כנסת הגדולה לפני 350 שנה הוא מזכיר את את השמיר שהוא נגוע מאוד. הדברים, הכל מוזכר. שני דברים לא מצאנו בספרים. תות שדה, הוא לא היה מצוי, אם כי הרבי מתבל זמלי שבבל זיה ולא היו אוכלים, ותירס קלחים, שזה לא היו רגילים לאכול, עשו קמח תירס. הנה בספר הכל לדון כל, היא מספרת שהם נסעו מארצות הברית למיר באירופה, והיו רגילים, האמריקאים למדו מהאינדיאנים לאכול קלחים של תירס. באים לשם אוכלים קלחים של תירס, כולם צחקו עליהם, אוכלים מאכל בהמה. אבל כל שאר המאכלים כבר מוזכרים בספרים. אין חדש תחת השמש. אלא מה? השתנו סדרי עולם. פעם כל מדינה היה לה אוכל שלה והתולעים שלה. הייתה מסורת ברורה מאם לבת, כל מאכל, איזו בעיה יכול להיות בו, ואיך לבדוק ואיך לנקות. אבל בדור האחרון חלו תהפוכות עולם. אנשים עברו ממדינה למדינה. בני ישראל בגלויות השונות ישבו מאות שנים באותו מקום. בפולין יהודים חיו 800 שנה, במרוקו 600 שנה, בתימן 2,000 שנה. המאכלים היו קבועים משך כל הדורות. והייתה מסורת ברורה מאם לביתה, איך בודקים את המאכל הזה, איך מכינים אותו. אבל בדור האחרון חלו תפוחות עולם, כל קהילה עברה ממקום למקום. מדינה חדשה, מאכלים חדשים, הרגלים חדשים. כפי שאמרנו, היום מעבירים מאכלים ממדינה למדינה. פעם כל מדינה היה לאוכל שלה ותולעים שלה. היום יש לנו בכל העולם את המאכלים של כל העולם וגם התולעים של כל העולם. לכן היום יש בלבול. אין מסורת ברורה. מייבים מאכלים. לכן המצב היום יותר בעייתי ויותר קשה. אמנם, באופן עקרוני יש הבדל בין מדינה למדינה. לדוגמה, בספר חוכמת אדם לפני 250 שנה, הוא מונה רשימה שלמה של מאכלים שמגועים. בין השאר הוא מונה את הבצל ירוק, שידוע לנו היום שהוא נגוע. מונה את הדג קרפיון, מתאר בדיוק את הטפיל השקוף שמצוי על דג קרפיון. וכן הלאה, הוא מביא רשימה שלמה. והנה הוא כותב לדוגמה, השזיפים במדינה הזאת נגועים, במדינה הזאת נקיים. הדובדבנים במדינה הזאת נקיים, במדינה הזאת נגועים. כך הוא מונה כמה הבדלים, אבל הוא מסיים, הירקות בכל הארצות מוחזקים בתולעים. והנה זכינו להיות בחמשת היבשות של העולם, למסור שיעורים, לבדוק שם פירות וירקות, והדברים נכונים גם בימינו. פירות, יש הבדלים, יש מדינות שמצב יותר טוב, יש מדינות פחות טוב, אבל הירקות בכל הארצות מוחזקים בתולעים. לדוגמה, היינו בקנדה, מדינה קרה, לקחנו חסה, התחלנו לספור מעל 100 חרקים בראש אחד. כפי שמענו, יש תנודה של חרקים.
דוגמה על קליפות של פרי אדר מצויים כנימות, נעביר אחר כך יותר ברחבה. לפני 100 שנה זה היה מצוי רק בקליפורניה, תוך 100 שנה התפשט בכל העולם כולו. לכן יש לנו היום יותר ויותר קשיים, יותר ויותר בעיות. אבל מצד שני, יש לנו ברוך השם גם פתרונות ועצות איך לבדוק, והקדוש ברוך הוא, כפי שמענו, אינו מביא תקלה לידי צדיקים, ואדם שמשתדל יכול לנצל מהאיסורים החמורים ביותר. הבא להתאר מסיים בידו. אז בזה סיימנו את החלק הראשון של המבוא, בעזרת השם בשיעור הבא נמשיך את המבוא, לאחר מכן נוכל לראות את הדוגמאות של מאכלים, באיזה אופן נגועים, באיזה אופן נקות אותם, וגם את העיקרי הלכות. אז בינתיים שלום, ונשמע בעזרת השם בשיעור הבא.